בואו נתחיל בקרב קדימה, נסובב מתכת, אין זמן לנוע, אין זמן להיסוסים. תפעילו כמוח, תכניסו כאן כוח, עד לפסגה, כן, לעולם לא נוותר. הנה מגיע עידן המתכת, לגל אותה, עידן המתכת, לגל אותה, זהו זה, וסחרי, לגל אותה. בפרק הקודם בבייבלייד, בממלכה האגודה של המלך האדס, רגו והברית שלו נמסיס מפילים את כל הבליידרים, כולל את קטע וסג'יטריו. נראה היה שקטע סיים, אבל המצב השתנה ברגע שריוגה התרומם ותפס את הבלייד שלו אל דרגו. ריוגה אמר לקטע שהוא צריך לקיים את ההבטחה שלו. הוא הבטיח שאם קטע יוכל להיות רציני, הוא יעזור לג'יגה ולכל השאר. בזמן שכולם צפו באנרגיה של אל דרגו שהשתחררה מתוך הבלייד ונכנסה לסג'יטריו, קטע היה מופתע גם הוא, ברגע שהוא הסתובב הוא גילה שריוגה נעלם. קטע ברחה על העובדה של ריוגה והמיר את העצב שלו לכעס. הבלייד שלו התחיל להשתנות והפך להפסק סג'יטריו. רגו היה בהלם בזמן שקטע סימן מתקפה והקרב בין נמסיס תנית ובין הפסק סג'יטריו התחיל. סג'יטריו הרגע השתנה ככה? אז כן, אתה עומד לשלם על מה שאתה עשית. ועכשיו, הפסק סג'יטריו! זה מדהים! אבל איך? זה ממש מטורף. תראו איך הוא מסתחרר שם עכשיו. מדהים לגמרי שהוא יכול לתקוף בהתמדה כזאת את נמסיס. תראו את זה. גלגל המיזוג של סג'יטריו הופרד עכשיו לגלגל מתכת וגם לליבת מתכת. עכשיו אני מבינה, שתי השכבות האלה הן כמו קשת מאוזנת היטב וחץ, והן גם מייצרות סחרור יציב לגמרי. נמסיס! חוץ מזה, לסג'יטריו המשודרג יש מסלול סחרור של 230, אז המתקפות של נמסיס לא יכולות להגיע עכשיו לגלגל המיזוג שלו. סג'יטריו נולד מחדש בתור בלייד סבולת הרבה יותר חזק מקודם. זה ממש לא משנה! אני לא אפסיד כאן! מאיפה זה בא אליו פתאום, כל הכוח הזה? אין כאן שום ספק! קנטה הוא בליידר אגדי, ממש כמו כולנו! אבל איך זה ייתכן? מספר שברי הכוכבים שהתפזרו ברחבי העולם היה מדויק לגמרי, אני צודקת? כן, היו 10 שברי כוכב, 5 שנכנסו לבליידרים היורשים של הלוחמים של מערכת השמש, 4 מתוך הבליידים של 4 העונות, שנולדו בעקבות הנבואה של המלך זאוס, ואחד נכנס לבלייד שהיה צריך לקיים את רצונו של האדס, וזה נמסיס של רגו. אז לא אמור להיות שום שבר כוכב נוסף על זה, אני צודקת? קנטה קיבלת של ריוגה! מה? הוא ירש את הכוח של שבר הכוכב שהיה בתוך אלדרגו של ריוגה! אתה חושב ככה? תגיד, זה בכלל אפשרי, ג'ינגה? בדרך כלל, שברי הכוכב יכולים לשרוד רק בתוך בליידים של לוחמים שנבחרו על ידי השמיים. אבל רק שנייה. אבל אתה היית זה שאמר שאת שבר הכוכב אי אפשר לתת או לקחת סתם, אני לא צודק, דיינמיס? זה מה שבאמת חשבתי, אבל כנראה טעיתי. אלדרגו יחד עם סג'יטריו. אני יודע, סג'יטריו מגיע ממערך הכוכבים של סג'יטריוס. זה מערך כוכבים של קיץ, ממש כמו דראקו. וגם קנטה היה במסע ממש קשה עם ריוגה במשך המון זמן. הוא הלך באותו הנתיב של ריוגה, וחי באותה צורה, יום אחרי יום, כמו ריוגה. הוא ניסה לחדד את הכישורים שלו כדי להתקרב לריוגה. אז ככה, קנטה עבד ממש קשה, וריוגה ראה מה יש בו באמת. תעשה את זה עכשיו, סג'יטריו! נמסיס, תפסיד כאן ועכשיו! ילד תולעת הזה לא מוכן לוותר! אל תוותר, סג'יטריו! אל תתעסק איתי! מעוף עליון של קיסר דרקון!
אני לא מאמין שהשתמשתי במהלך המיוחד הסופי שלי נגד הילד הזה. בחיי אתה! ריוגה הכיר אותך בתור בליידר אמיתי, אתה מבין, קנטה? זו הסיבה שריוגה העביר לך את הכוח של שבר הכוכב שלו, בגלל שהוא כיבד אותך מאוד. ריוגה כיבד אותי מאוד? זו הייתה פעם אחת, הפעם היחידה, לרגע ממש קצר, שבו נעשיתי רציני. אני הבטחתי לך. קבל את זה! קנטה! בגלל הקשר ששניכם יצרתם יחד, קנטה, אתה היית יכול לרשת את הכוח של שבר הכוכב של ריוגה, אתה לא מבין את זה? בתור הבליידר האגדי החדש של מערך הקיץ. אני הבליידר האגדי החדש של מערך הקיץ? אתה באמת בטוח, ג'ינגה? הקשר שלו עם ריוגה? ריוגה! לכל התלאות שקנטה היה צריך לעבור הייתה בכל זאת משמעות גדולה. אין מצב, זה לא יכול להיות. אלה מאיתנו שמחזיקים בשבר הכוכב, לכל אחד יש תפקיד שצריך למלא. זה אומר אני יודע, מר ג'ינגה, זה אומר שעכשיו כל הבליידרים האגדיים של 4 העונות נמצאים יחד. כן! וזה אומר שעדיין נוכל ליצור את המחסום של זהוס. אני צודק, דיינמיס? אוקיי, זה ממש נהדר. הרצון הגדול של הקוסמוס עדיין לא נטש אותנו. לפחות ככה נראה לי. טוב, בסדר. בואו נתאחד שוב יחד ונעשה את זה מהר. אנחנו צריכים לתמוך עכשיו בבלייד ממערך הקיץ. כן! עכשיו כשאנחנו יודעים מה קורה כאן, אסור לנו לבזבז יותר מדי זמן. אבל הפעם אנחנו נצליח על בטוח. תשלח אותם לאוויר! כבר יארץ! תקבל את זה, בריון גדול אחד. כן, קינג, סיטי! אנחנו כבר יוצאים! שלושתנו נשלב יחד את כל הכוחות שלנו! אוקיי, זה עכשיו! סאג'יטריו! כבר יארץ! זה קצלקוטל! כן! כולם תוקפים עכשיו ביחד! אל תיתנו לה לחזור לאיזון שלה! זו ההזדמנות הגדולה שלנו! אין שום בעיה, קינג! אל תיתנו לזה לעלות לכם לראש. כבר יארץ! קצלקוטל! זה עין! אתה הצלת אותנו, אחי! אני ממש ממש מודה לך! זה עכשיו, סאג'יטריו! אתה תתרחק קצת, קנטה. אבל למה? אתה חייב להצטרף לג'ינגה ולכל השאר. אתה צריך להשלים את המחסום של זהוס. אנחנו נעכב אותו בשבילך, אוקיי? אז זה ברגע זה! אוקיי, קיויה, קריס! עובד על זה. שמעתי אותך, ליאון! פגסון! קנטה, תמהר כבר! אוקיי, שמעתי אותך! סאג'יטריו! אני לא אתן לזה לקרות. נמסיס! אנחנו לא ניתן לך להפריע למר ג'ינגה ולשאר החברים! הנה זה בא! צדק! אין מצב! הבחור הזה קשוח לגמרי! גם אנחנו צריכים לעזור! צובסה! יו! אתה לא צריך לחזור על זה, אחי! עכשיו, ליברה! בחיי איזה מעצבנים ופולים מהדרך עכשיו! ג'ינגה! אני שומע אותך, קנטה! בואו נקים את המחסום הזה כל עוד יש לנו סיכויים! אתה רוצה להגיד לי שזה הבליידר האגדי החדש של מערך הקיץ? ממש לא יאמן. הנבואה של המלך חדש לא דיברה על דבר כזה בכלל. אני לא אשלים עם זה. אין מצב שיהיה מוכן להשלים עם דבר כזה. כן! תראו את זה! זה ממש לא טוב! זה עכשיו, רגו! מנסה ללכוד אותנו או משהו כזה? זה ממש רע! הוא הצליח לנתק עכשיו את סאג'יטריו מאיתנו! אוי, לא! הנבואה של המלך חדש היא החוק, ילד. היא לא מוכנה לקבל את העובדה שאתה קיים בכלל. זה לא יכול לעצור אותנו! תשבור את זה לחתיכות! עכשיו, סטרייקר! תפרוץ לנו דרך! אין בזה שום טעם. אתם בחיים לא תצליחו לברוח מתוך הקבר הזה. החלל הזה יהפוך למקום המדוכה האחרון שלכם. נו, מה אתה מתכוון לעשות עכשיו, בליידר אגדי חדש של מערך הקיץ? בדיוק ככה! ריוגה הוריש לי את הכוח הזה! אני הוא הבליידר האגדי החדש של מערך הקיץ! אסור לי להפסיד כאן היום! אסור לי! אני פשוט תהיתי מה אתה תוכל בכלל לעשות כאן בעצמך. צא עכשיו! פיוז אש! הגה אפלה!
אל תוותר לו, סג'יטריו! לסג'יטריו יש מסלול סחרור ממש גבוה. הוא מסלול הסחרור של הגה אפלה ומגן שריון 145. גלגל המיזוג של הגה אפלה לא יוכל להגיע לגלגל המיזוג של סג'יטריו. אם זה מה שקורה כאן, אז אני אראה שלמסלול הסחרור של הגה אפלה יש הרבה יותר כוח עכשיו. סג'יטריו! זה לא טוב. לגלגל המיזוג של הגה אפלה יש 10 להבים חדים ביותר בקצה. אם הוא ימשיך לתקוף בצורה כזאת, מסלול הסחרור של סג'יטריו יקרא לחתיכות קטנות. צא משם עכשיו, קנטה! מסוכן לך מדי לחטוף את כל ההתקפות האלה! סג'יטריו! תישאר שם! סג'יטריו! נראה לי שמסלול הסחרור הגבוה שלך די שם לך רגל, ילד. קנטה! אין לך זמן לדאוג עכשיו לחבר שלך. אתה צריך להתרכז במה שקורה לכם עכשיו. עכשיו לעולם לא תוכלו להשלים את המחסום של זהוס, אז זה סוף הסיפור. לפני שכל העולם כולו ייהרס, הזמן שלכם ייגמר כאן ועכשיו. עכשיו לעולם לא תוכלו להשלים את המחסום של זהוס, אז זה סוף הסיפור. לפני שכל העולם כולו ייהרס, הזמן שלכם ייגמר כאן ועכשיו. אני ממש לא חושב ככה, אנחנו לא נפסיד היום. אנחנו לא ניתן לעולם שלנו להיהרס, שמעת? סג'יטריו! סג'יטריו יפנה את גלגל המיזוג שלו לפנים עכשיו? הוא מתכנן להיכנס בראש בראש? זה בזבוז זמן. מתקפה מבלייד כמו שלך לא תוכל לפגוע בהגה האפלה שלי בשום אופן, לעולם לא. אם סג'יטריו ימשיך לתקוף את הגה האפלה באותו סגנון מעתה והלאה, אז ההתקפה מהמיקום הזה לא תגרום שום נזק לכוחות של הגה האפלה. זה לא טוב בכלל, קנטה! התפקיד של הבליידר האגדי של מערך הקיץ הוטל עליי בלבד על ידי ריוגה. אני חייב ליצור את המחסום של זהוס עם ג'ינגה ועם כל השאר ולחתום לנצח את האלה של ההרג. אני לא אפסיד לאדם עלוב כמוך, מבין? אז מה עכשיו? סג'יטריו החליף כרגע מצבים? אין מצב! עשית את זה, קנטה! זה מטורף! הכוח שלו איכשהו הלך והתגבר פתאום! מה הקטע כאן? שתי השכבות של גלגל המיזוג התאחדו לשכבה אחת. אני מבינה. כששתי השכבות של גלגל המיזוג של סג'יטריו מתמזגות, כוח ההתקפה שלו הולך וגובר. עכשיו! סג'יטריו! הבזק סג'יטריו יכול לעבור ממצב של סבולת למצב של התקפה. מצב של התקפה, את אומרת? כן! זה נראה טוב, קנטה! תמשיך ככה, ואז תעיף אותו באוויר. די, לא הייתי חוגג, אתם שומעים אותי, תולעים? אני לא מאמין! מה זה הדבר הזה? אנחנו חייבים להגן על הבליידים של 4 העונות! היי, חבר'ה! זה ממש לא טוב. נראה לי שאנחנו באמת לא יכולים לעצור את נמסיס בלי המחסום של זהוס. אין לנו סיכוי. אין מצב, קנטה! זה ממש גרוע, ואני חייב לעשות משהו, אחרת כולנו נהיה אבודים. אז הנה זה בא, מהלך מיוחד, סג'יטריו! דופר צולע! הסיכוי היחיד שלי הוא לסכן את הכל במהלך הזה. סג'יטריו! זה עכשיו, סג'יטריו! תסיים את זה במכה אחת! אתה ממש טיפש. אתה ממהר כל כך לעזור לחברים שלך עד שאתה משאיר את עצמך פתוח לגמרי, ואתה עוד תשלם על זה. אוי לא! סג'יטריו! עכשיו זה בטוח ייגמר. אני מדבר כאן על המחסום של זהוס וגם על העתיד שלך. הגורל של העולם יעבור לידיים של הקיסר של האפלה בעזרתה של האלה של ההרס. אתם סוף סוף מבינים את זה? עכשיו! מהלך מיוחד! סג'יטריו! דופר צולע!
רק שנייה אחת. מסלול הסחרור של הבזק סג'יטריו הוא 230. אין לו את סופר הלהבה שהיה לסג'יטריו הקודם שלי. אבל הכנסתי את הכל כדי להפוך את המהלך הזה לחזק, כדי לשכנע את ריוגה להתייחס אליי ברצינות. הנה זה בא. מהלך מיוחד סג'יטריו! סופר סולר! למען כל החברים שלי! למען העתיד של כל העולם! אל תתעסק איתי! מאור עליון של קיסר דרקון! אם מצליח להפך את זינגה, האדם היחיד שאי פעם ניצח את ריוגה בעבר, אז יוכל לעמוד בפני ריוגה בעצמי. אני אוודא שריוגה יבחין בי, ואכריח אותו להקשיב לבקשה שלי סג'יטריו! סיכנתי את החיים שלי עד הסוף כדי להילחם בריוגה ריוגה! ריוגה, אתה בסדר? זו הייתה פעם אחת, הפעם היחידה לרגע ממש קצר שבו נעשיתי רציני. אני הבטחתי לך. קבל את זה! קטע! ריוגה הכיר בי כבליידר, והשאיר לי את הכוח הגדול הזה של שבר הכוכב שלו. בלייד שמחזיק בכוח של שבר כוכב הופך מיד ומגיב לנשמה של הבליידר שמחזיק פה. הבנת אותי? כל עוד אני לא אוותר, אז סג'יטריו יגיב אליי. אני יודע שזה נכון. למען העתיד שלנו! אוקיי, זה סג'יטריו! מה זה עכשיו? מה קורה? מהלך מיוחד! סג'יטריו! חץ צולל! וואו! עשיתי את זה! אין מצב! רגע אפלה, הבלייד שהוצב על ידי המלך האדס בעצמו? כיורש הישיר של המלך האדס הפסדתי בקרב למישהו כל כך לא חשוב כמוהו. קנצ'י! או כן! זה היה כזה גדול, קנטה! קנטה, אתה ניצחת! אבל זה בלתי אפשרי. הנבואה של המלך האדס היא החוק הקובע. רק שנייה, אני אמחץ דרך החומה הזאת ממש עכשיו. טיפשים. בליידים כמו שלכם לא יכולים לשבור את החומה של השמש השחורה. אתם לא שווים את זה בכלל. אל תזלזל בנו כל כך! הפעם אני אצליח לשבור אותה! אתה באמת יודע איך לעשות את זה, אחי? כן, ברור שאני יודע, יו, בעזרת הכוח הטהור של הרצון. אני אשבור אותה בעזרת כוח הרצון שלי! מסמונה! כן, אתה עבד קשה כל כך כדי לעזור לנו! גם אני לא יכול לוותר! אתה שומע אותי? אתה עדיין לא מבין שאין שום טעם? אתה יכול להצליח, סטרייקר! רק תחזיק מעמד! סמונה! אוקיי, גם אני נכנס! זה יו! גם לי יש כוח רצון, אל תשכח את זה זה! נכון! אתם לא היחידים כאן. אוקיי, בנים. ליאון! קרונוס? אגומה, למה? אל תשכח שאתם הבליידרים האגדיים של 4 העונות, ואתם התקווה האחרונה שלנו, אוקיי? בבקשה, אתה חייב להשאיר לנו את זה. בואו ניתן את כל מה שיש לנו, בסדר? תנסה שוב, ארי הארץ! אנחנו ננקה בכל מה שיש לנו, אין שום ספק! חברים שלי! אנחנו יוצאים! היי! בחיי אתם! מסמונה! יו! תעשו את זה עכשיו! אוקיי, אנחנו כבר באים! אוקיי, חבר'ה, תעשו הכי טוב שתוכלו, קדימה! איך אתם מעיזים? תולעים קטנים? אין מצב! ארי הארץ! לא, אצל קוטל! צדק! קרונוס! איך זה היה? עכשיו אתם מבינים? סטרייקר! מהלך מיוחד! הבזק של ברק! נו, מה עכשיו? זה עכשיו! פיצוץ טורנדו זוהר! אני אוסיף גם מגע סופי! ליברה! פיצוץ אינסופי! סופי! עשינו את זה!
זה מדהים! אין מצב! איברה! ג'ינגה, קיויה, קריס, קנטה, אנחנו נשאיר לכם את השאר. אנחנו סומכים עליך, דינגי! אוקיי, יפה מאוד, חברים שלי. טוב, בואו נזוז קנטה. אוקיי, קריס, קיויה? לא מהר כל כך. מהרו את החבר'ה! סוף סוף המחסום של זהוס הושלם, חברים שלי. זה לא יצליח לכם! תחזיקו מעמד, חבר'ה, רק עוד טיפה!